אנחנו לוקחים כחול, חבר'ה, כאילו... כחול, ג'ינג'י כזה, כן, משהו כזה אדמוני, יפה. רגע, דקה. רגע, דקה, אני יורד רגע למטה. ולחכות רגע, לחכות. רגע. להמשיך. רגע. הנה, עכשיו אני רואה. יאללה, להתחיל לגלוש! יאללה, להתחיל לגלוש! אנחנו לא מצלמים? אחר כך, נו. להתחיל לגלוש. יאללה, מירי, תגלוש, נו. יפה, מירי. יאללה, אלון, קדימה, רוץ. אני מצלם את כולם, אני מצלם אותך עכשיו בעיקר. יאללה, לא לעצור, לא לעצור. בוא תעצור, בוא נעשה קטע חדש, קטע ראשי. הוא נכנס לי פתאום, אני ראיתי אותו, ניסיתי לבלום. האוזנית צילם. רגע, הוא רוצה להתחיל מחדש. בסדר. אלון, אתה לא רע. תתחיל לי חדש. היה לי איזה קטע שבכלל הזכרתי את המצלמה שם, אני חושב. עם הכפפות.